באתר מדרג מדורגות מסדרות בתים ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים. שלום, אני ארבל מסדרת בתים מקצועית והיום אני אתן לכם טיפים לסידור המטבח. אז נתחיל מסירים במחבטות. הדבר הכי טוב שאתם יכולים לעשות זה לשים אותם בתוך מגירה. ואז אתם פשוט מכניסים אותם אחד בתוך השני לפי הגדלים, ונוח וקל מאוד לשלוף אותם בצורה הזאת. אם אין לכם מגירה ואתם יכולים לשים את הדברים האלה בתוך מדף נגיש או בקרוסלה של ארון צדדי, זה גם מעולה. עדיף כמובן גם שם לשים אותם אחד בתוך השני. ולגבי מכסים, הדבר שאתם יכולים לעשות זה או לשים אותם לצד הסירים והמחבטות שנמצאים בערימות, או לשים אותם מעליהם, לפי הגודל. מבחינת תבלינים, עדיף לשמור אותם בתוך צנצנות סגורות כדי לשמור על האיכות שלהם. וגם מאוד חשוב לשים לב שהם לא חשופים לשמש, כדי למנוע את ההתקלקלות שלהם באופן מהיר. חוץ מזה, אם יש לכם אפשרות לשים את התבלינים על מדף קטן לצד הגז בצורה אסתטית ויפה, או אפילו בתוך מגירה שאתם שמים תווית על גג, על המכסה של התבלינים עצמם, זה גם מצוין. עוד אופציה שאתם יכולים לעשות שהיא נחמדה ונוחה, היא לשים את התבלינים בתוך סלסילה, ואז להוריד אותם בכל פעם שאתם צריכים להשתמש בהם. נעבור למזווה. הדבר הראשון שעושים זה לזרוק את כל מה שהוא פג תוקף ולא ראוי לשימוש. מאוד מאוד חשוב כדי להימנע מהישארות של יותר מדי דברים בתוך המזווה. דבר שני שאנחנו יכולים לעשות הוא להשתמש באמת בסלסילות כדי ליצור יחסון נוח יותר למוצרים וליצור יחסון שהוא אנכי כדי לנצל יותר את הגובה של המדף או המגירה. דבר נוסף שחשוב שנעשה זה למיין את כל המוצרים לפי קטגוריות, אם זה טיונים עם רכים, מוצרים יבשים, תבלינים, לא משנה מה, העיקר שזה יהיה לכם לפי קטגוריות, ואותם נסדר לפי תדירות השימוש. מה שאתם משתמשים בו יותר יהיה נגיש אליכם וזמין, במדף שהוא אפילו בגובה העיניים או משהו שהוא מגירה, דבר שקל לכם לגשת אליו. והכי חשוב בנושא של האוכל זה לא לקנות יתר על המידה. כי אם יש לכם יותר מדי, אתם לא תראו את מה שיש לכם ואז זה יזרק בסוף לפח. נמשיך עם המקרר. הדבר הראשון שאנחנו יכולים לעשות זה לחלק את הדברים לפי קטגוריות ולהשתמש בסלסילות. למשל, להפריד פירות וירקות, להפריד ממרחים, ליצור לנו מצב שהמקרר הוא נוח ונגיש לנו וברור לנו בדיוק לאיפה נכנס כל דבר. דבר שני שאני יכולה לומר לכם, זה שכדאי לכם לנסות לשטוף את הפירות והירקות לפני שאתם מכניסים אותם למקרר, ואז להחסן אותם בתוך קופסאות פלסטיק שמוכנות לשימוש. דבר אחרון, חשוב מאוד שיהיה לכם מקום קבוע. גם למזון שאתם מכינים ואחרי זה מאחסנים במקרר, עדיף שיהיה לזה מדף קבוע, אזור קבוע, שאז אתם תדעו בדיוק שלכל מה שאתם צריכים יש מקום במקרר שלכם. מבחינת כוסות וספלים. הדבר הראשון והוא הכי חשוב זה לזרוק את כל מה שמיותר לכם. אם יש לכם כוסות בודדות או כאלה שיש בהם איזשהו סדק או פגם, זו הזדמנות להוציא אותם מהבית שלכם ולהשאיר רק את מה שנוח לכם להשתמש בו. הדבר השני הוא כמובן לנסות לשים את הכוסות בתוך מגירה אם יש אפשרות כזאת. זה הרבה יותר נוח כי אפשר לראות את כולן מלמעלה, אבל אם לא, אתם יכולים לשים אותם על מדף עם איזשהו משטח נוגד החלקה, ואז להרום את הכוסות אחת על השנייה בצורה מסודרת. בנוגע לכוסות אלכוהול, אם אתם לא מרבים להשתמש בהם באופן קבוע, עדיף שתשימו אותם במקום פחות נגיש, באיזשהו מדף עליון או איזושהי מגירה שאתם לא משתמשים בה כמעט, כדי באמת ליצור יותר נגישות במטבח שלכם. והדבר האחרון הוא שמבחינה ויזואלית, באמת הרבה יותר כיף לראות הפרדה בין כוסות שתייה חמה לקרה. אתם יכולים גם להרום את הכוסות אחת על השנייה, ואז לצמצם את המקום שלכם על המדף. באתר מדרג מדורגות מסדרות בתים ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.